עכשיו אנחנו עוברים במעבר חד לנושא הפיננסי. הכסף שלנו מושקע בקופות הגמל, בבנקים. והשאלה מי מפקח על זה, ואם אנחנו יכולים להיות רגועים ולישון היטב בשקט, בהנחה שמישהו דואג לכספים שלנו, לכספי הפנסיה שלנו. שלום לדורית בן סימון. שלום לך, צביקה. בשנים האחרונות, ואת היית בעבר גם בחירה במשרד האוצר, היו החלטות רגולטוריות שונות שבעצם העצימו העברת כספים אל שוק הגמל, לשוק הפיננסי. מה קרה בעצם בשנים האחרונות? בשנים האחרונות הכסף בעצם שלנו עבר מידיים של בנקים לידיים אחרות, לחברות ביטוח ולבתי השקעות, בתי השקעות גדולים ובתי השקעות יותר קטנים. עם הזמן גם הרגולציה מאוד מאוד התפתחה והתקדמה, ובעצם עוד ועוד נדבכים של רגולציה נכנסו, יבוא רגולציה בינלאומית פנימה, גם על הבנקים, גם על חברות הביטוח, והשוק הזה הלך והתפתח. מצד שני, השוק נפתח מאוד לחוץ לארץ. השוק היה מאוד לוקלי, מאוד מקומי. הכספים היו מנוהלים בתוך אגרות החוב של המדינה ובתוך המניות בפנים. והיום יותר ויותר כספים יוצאים החוצה לשווקים חדשים ומחפשים תשואות ותוצאות טובות יותר. כי הרגולציה בעצם נפתחה ואפשרה לגופים להשקיע בחול. אז מה בעצם את עושה היום? היית בחירה בבנק דיסקונט ובעצם עברת לצד השני. נכון, הייתי בחירה בבנק דיסקונט, הייתי בבנק פולים, הייתי בקבוצת בנק מזרחי. אני במשך 25 שנים מלווה, ליוויתי את שוק ההון הן מהצד הבנקאי והן מנקודת שוק ההון, ובאמת בוועדת בחר גם אני עשיתי את השינוי ועברתי לצד הבנקאי. היום, לפני 3 שנים הקמתי בית ספר לפיננסים ובעצם הגשמתי חלום, שבא כתוצאה מצורך שאני זיהיתי אותו במהלך כל שנות הכהונה שלי, צורך מאוד גדול שקיים בארץ, להכשיר בעצם את האנשים שעובדים במוסדות הפיננסיים, להתמודד עם הרגולציה, עם השינויים המשתנים ועם השווקים המאוד מורכבים. אחרי המשבר הפיננסי, הרבה מאוד מדינות והרבה מאוד בנקים מובילים בעולם הלכו להכשרות הולכות וגוברות בתוך הבנקים. הרגולטורים דורשים הרבה מאוד הכשרות. אנחנו נכנסנו לנישה, מוסדות פיננסיים זקוקים לזה, ואנחנו מאוד מאוד שמחים היום לתת להם את השירות ואת המענה הזה. והם נענים בחיוב לבוא ולשמוע, לעבור השתלמויות כאלה? אז אני רוצה להגיד לך שזה אחד הדברים הכי מרגשים בעבודה שלי היום. אני בעבר המאוד רחוק, כשהייתי בתוך המערכות הבנקאיות, ולפעמים רצינו ללמד את האנשים, אמרו לנו, לא, אנחנו יודעים, אנחנו מכירים את החומר וכולי. הפתיחות שאנחנו מוצאים היום בקרב המוסדות הפיננסיים, אותנו היא מאוד מרגשת ומדהימה. באים, אנשים באים לקורסים שלנו עד היום, מאות רבות של אנשים, עשרות לקוחות, לקוחות זה מוסדות פיננסיים סלש רגולטורים שמגיעים אלינו כדי ללמוד. אנחנו מייצרים תוכניות הדרכה, מייבאים את הסטנדרטים בתחום ההדרכה ממדינות כמו אנגליה, ארצות הברית, גרמניה, ובעצם מגיירים אותם, מתאימים אותם לשוק המקומי, ומגישים אותם בצורה מוכנה למערכות הפיננסיות. אז השאלה, דורית, אני, שהכסף שלי, של קופות הגמל שלי, של הביטוחים מנהלים, מושקע בעצם בשוק ההון, ואתם מכשירים את אותם אנשים שמנהלים את הכסף שלי, כמו של כל האזרחים. האם אני כאזרח יכול להיות רגוע? אז התפיסה שלי היא כזאת. אני חושבת שאזרח לעולם לא רשאי ולא יכול להיות רגוע. עכשיו, זה נכון גם לגבי רפואה. אם נעבור לעולם הרפואה, קודם כל אנחנו מצפים שהרופאים יהיו מוכשרים, אחד, לעשות את תפקידם, לעבור מבחנים פעם ראשונה, רישיון וכו', אבל גם שישתלמו בכל התרופות החדשות ובכל הניתוחים שקיימים ובכל האלטרנטיבות. האזרח לא יכול להיות רגוע, זאת אומרת שאני גם צריך ללמוד את נבחי שוק ההון. יפה. ולכן גם אנחנו, שהתחלנו ללמד מוסדות פיננסיים, היום אנחנו כבר יותר ויותר, כתוצאה גם מהביקוש שקיים בשטח, מלמדים גם את האזרחים להתנהל בתבונה בכספם, כי ככל שהאזרחים יהיו יותר נבונים, כך גם מוסדות... איך אזרח יכול להתנהל בתבונה לגבי כספו? אזרח צריך לדעת לשאול סט של שאלות, גם בתחום הפנסיה וגם בתחום הבנקים. הוא צריך לדעת מה האינטרס של היועץ שעומד מולו. לכל יועץ ולכל מתכנן פיננסי, יועץ בנקאי, יועץ בשוק ההון, יש אינטרס. בית ההשקעות יש אינטרס. ברגע שהאזרח יבין את האינטרס שלו, הוא ידע להתנהל איתו הרבה יותר טוב. אינטרסים זה לא דבר רע, אינטרסים זה דבר טוב. הם רק צריכים להיות שקופים ללקוח, והלקוח צריך לדעת מה לעשות איתם. לדוגמה, שכולנו מכירים את הדוגמה, זה דמי ניהול. האזרח צריך לדעת שאם בית השקעות שמוכר לו בצורה מאוד מאוד ידידותית את קופת הגמל שתשנה לו את חייו, יש לו אינטרס. האינטרס שלו זה לגבות דמי ניהול. אם האזרח ידע מה עם דמי הניהול, והוא יבין שיש דמי ניהול שגובים לו ואפשר לקבל פחות, הכל בסדר. יועץ בנקאי, בסופו של דבר יועץ בבנק, האינטרס שלו זה למכור לך כמה שיותר פעולות מסחר. זה לא דבר רע.
זה דבר טוב. אתה צריך לאתגר אותו ולשאול את השאלות הנכונות, כדי שהיועץ ייתן לך את השירות הנכון. מה לגבי העמלות שגובים סוכני הביטוח? עמלות, שוב, גם עמלות, האזרח צריך לדעת מה האינטרס של סוכן הביטוח. לסוכן הביטוח בדרך כלל האינטרס שהעמלה או דמי ניהול יהיו כמה שיותר גבוהים. הוא בעצם נהנה ככל שהעמלה יותר גבוהה. הלקוח צריך לדעת את זה. דבר שני, הלקוח צריך לדעת האם סוכן הביטוח שלו הוא מומחה, הוא מקצוען, הוא צריך לשאול את השאלות, איפה הוא למד, איפה הוא השתלם. אלה לא דברים מאוד מורכבים. אנחנו נוטים לחשוב שהעולם הפיננסי הוא מאוד מורכב. אנחנו לא צריכים להחליף את המומחים, אנחנו צריכים לנהל את המומחים. בפיננסים יש הרבה מאוד מומחים והרבה מאוד התמחויות. את יצאת ביוזמה חדשה לשלב חרדים בשוק הפיננסי והבנקאי. כן. איך זה מתפתח? יש היענות? כן, אז אנחנו נמצאים עכשיו במגעים מאוד מתקדמים, וכבר בנינו תוכנית לימוד מותאמת לנשים חרדיות, וזאת רק ההתחלה. הן מעוניינות לבוא? בהחלט כן, בהחלט כן. יש סימאון מאוד מאוד גדול לצאת לשוק העבודה, וכבר יש מיזמים ופרויקטים שעוד התחילו לפני אייפי, לפני בית הספר שלנו. אנחנו זיהינו אוכלוסייה מצוינת, שרוצה לעבוד בשעות שנוחות לה, ובתנאים שמתאימים לאוכלוסייה הספציפית הזאת. אני באה מעולם הבנקאי והעסקתי מאות רבות של אנשים לאורך הקריירה שלי. אני ראיתי הומוגניות מאוד מאוד גדולה במערכת. באים אנשים מהמרכז, אנשים שפחות או יותר מגיעים מאותו מעמד סוציו-אקונומי. אני חושבת שהשילוב של אוכלוסיות אחרות, ההטרוגניות הזאת, היא win-win. היא טובה לבנק, היא טובה לגוף הפיננסי, היא גם טובה לאוכלוסייה שרוצה לעבוד. והשאלה לסיום, דורית בן סימון, מה תפקידה של הכנסת בחינוך פיננסי? האם הכנסת צריכה לחוקק אולי יותר חוקים יתמיעו את החינוך הפיננסי בישראל? תראה, אני חושבת שהדבר הראשון שכנסת או חברי כנסת צריכים לעשות, זה ללמוד את הזירה שבה הם מתעסקים. אני חושבת שזה הדבר הכי חשוב, א' לעצמם, אבל בוודאי כשהם מלווים חוקים והם מלווים אנשים מאוד מתוחכמים, רגולטורים שמגיעים אליהם, אנשים מאוד חכמים ומוכשרים ומביאים דברים, תכנים מאוד מאוד מורכבים, הדבר הראשון, החובה הראשונה של חברי הכנסת היא ללמוד איזה החלטות מגיעות ומה קורה בעולם, וללמוד את זה בצורה אובייקטיבית. אני חושבת שאת זה הייתי מצפה, כי חוקים יש הרבה. השאלה אם החוקים הם נכונים, השאלה אם הרגולציה היא תורמת, והניסיון שלנו לא תמיד. ואני חושבת שהכנסת צריכה פה לקחת אחריות, להבין, וזה לא קשה, יש דרכים ללמוד, גם בלי ללמוד באוניברסיטה 6 שנים, כלכלה, מנהל עסקים וכו'. יש דרכים פרקטיות ללמוד, זה דרכים שקיימות בעולם, דרכים שקיימות כבר היום בארץ, כדי להיות מסוגל לקבל החלטות, לא להיות מומחה יותר מהרגולטור שמגיע להעביר את החוק. צריך לקיים אולי קורסים או שיעורים כבר בגיל תיכון, בכיתות התיכון? כן, אני בהחלט כן, וזה תחום שגם אנחנו מתכננים להיכנס אליו ב-2016, כשאני חושבת שגם כן תיכון, לפני תיכון, כבר בבית ספר יסודי, אפשר ללמד. זה ניהול תקציב. זה בעצם כל החיים שלנו נמצאים, בעצם תלויים בתקציב ובניהול הכסף שלנו. כשהחלטות מאוד קרדינליות שאנחנו עושים במהלך חיינו, זה רכישת דירה. פנסיה זאת החלטה מאוד מאוד משמעותית. אנחנו מחליטים עליה כבר בגיל 20 וקצת. אם אנחנו לא יודעים לקבל את ההחלטות הנכונות, אנחנו מפסידים מאות אלפי שקלים לאורך כל הקריירה. ואולי אם נצליח לחנך את הילדים שלנו מגיל צעיר להסתכל היטב לפני שהם קונים עוד צעצוע, עוד משחק מחשב, אז גם הם יצאו נזכרים מכך בעתיד. דורית בן סימון, שאת אותנו מאוד, תודה רבה לך. תודה רבה לך.